כן, פרשה השבוע, פרשת פנחס. וידבר אדוני אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, מה זה אמור? אמור לא. לכן אמור, הנני נותנו את בריתי שלום, כותב הזוהר, לכן אמור, הזוהר אומר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אמור, אתה תאמר בפה, הנני נותן לו את בריתי שלום. לא שהקדוש ברוך הוא אמר, הנני נותן לו את בריתי שלום. כי היה צריך להיות כתוב, לכן אמור לו, הנני נותן לו את בריתי שלום. מה זה לכן אמור, הנני נותן את בריתי שלום? אלא הפסוק בהכרח, ככה כותב הזוהר, שבהכרח זה הפשט. לכן אמור, משה, תאמר, הנני נותן לו את בריתי שלום. תוריד ממך אורות ותעביר לו אורות, כי הוא הציל את הכבוד שלך. למה? עם מה שהיה, עם זמרי וכוזבי וכל הסיפור הידוע. לכן הזוהר אומר, לכן אמור, אתה משה רבנו אמור. הנני נותן לו את בריתי שלום, אתה תיתן לו מהאורות שלך שלום, שלום אורות כמניין שלום, כדי שהוא יזכה ולא יפגעו בו אחרי מה שהוא עשה לכוזבי וזמרי. רבי אלעזר בן הכפר אומר שלושה דברים, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אדם בא בעולם הזה, חושב העולם הזה נצח נצחים, שולט, ישלוט פה לנצח. בלי חשבון, עושה עבירות, עושה, מזלזל במצוות וסופו הלענה. וכמו שאומר רבי אלעזר בן הכפר, על שלושה דברים אדם מוציאים אותו מהעולם. הקנאה, שהוא קנאי, קנאת איש מרעהו, לא יכול לראות שלאחרים טוב, לא יכול לראות שאחרים מצליחים. תמיד הדשא של השכן שלו תמיד יותר ירוק, לא משנה ששלו יותר ירוק, כואב לו שהשני יותר ירוק. מי לנו יותר מרשע הזה, המן בן המדת האגגי, שכולם היו משתחווים לו, אבל מרדכי לא נע ולא זע, כל זה איננו שווה לי. בשעה שאני רואה את מרדכי היהודי שלא משתחווה לי, וואלה, אבל מיליוני אנשים כן משתחווים לך, כל זה לא שווה לי, שהוא לא משתחווה, אותו אני רוצה גם שישתחווה. נפשו הייתה רחבה, כאווה שלא עלתה עד השמיים, קנאה מוציאה את האדם מן העולם. רק כמו הנחש קינה באדם הראשון שקיבל כותנות אור מהקדוש ברוך הוא, ואז הלך והחטיא אותו, דחף את חווה על העץ, אמר לה, את רואה? חווה, את רואה? גברת, כשם שאין מיטה בנגיעה, אין מיטה באכילה, תטעמי את זה, את יודעת מה זה הפרי הזה? את לוקחת ממנו, את באצילות, זה חווה לך לזמן, תוכלי תטעמי. טעמה והרגישה מוות מפעפע בתוך המעיים שלה, קיבלה 10 כלל לא דם נידה דם בתולים, 9 חודשים הריון צער גידול בנים על הידה, הרי 5, אל ישך תשוקתך הוא עם שולבך, שפחה תהיה לבעלה כל ימי חייה, פסולה לעדות ועמיתה. אלא 10 כללות קיבלה. והכל כללות האלה באו בגלל הנחש הארור שקינה מהכותנות של אדם הראשון. אז הקינה מוציאה את האדם מן העולם. אדם צריך לשמוח תמיד במה שיש לו, במקומך יושיבוך, משלך יתנו לך, בשמך יקראו לך, תהיה רגוע חביבי, תהיה רגוע. למה אתה לא רגוע? רעב, רעב, עוד, עוד. נשים לא יכולים, לא רגועים אנשים בדור הזה. איך אפשר עוד לבנות למעלה? איך אפשר עוד לחפור למטה? איך אפשר עוד להתפרץ, פרצת ימה וקדמה? מה אתה לוקח איתך? שום דבר. לא כולם מכירים את הוורד של בעלי המוסר שתינוק נולד עם ידיים סגורות ומת עם ידיים פתוחות, לא לקח כלום, אמר אני אקח את הכל. שום דבר, אפילו עם גרביים לא קוברים אותו. אז מה יעשה? רק התכריכים שבתכריכים הם כיסים. אם אתה חכם, כולנו בבית הקברות שווים. לכו לבית קברות סנדריה, כולם שווים, הכי גדול שנמצא שם והכי קטן, כולם מתים פגרים, מתים מתחת לאדמה. מה קורה לנפש? הגוף ישוב אל האדמה, הרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. כשאנחנו עומדים, חיים כולנו היום, יש עשירים, יש פחות עשירים, יש כאלה הולכים למות, מסכנים. אבל כשמתים, תראה, כולם שווים. כולם אותו דבר בבית קברות. זה רק משחק. שיחקתם פעם מונופול? יש איזה משחק נקרא מונופול. אז אתה קבל, קונה רחוב ירושלים, גם על המונופול ירושלים הכי יקרה. קונה בית מלון, לפעמים אתה הולך 3 צעדים, כנס לכלא, לפעמים הפתעה. מה שחזל אומרים, 3 באים בעסק הדעת, משיח מציאה והקרב. אז לפעמים כאל ככה, זה בדיוק החיים. מה קורה כשנגמר המשחק? סוגרים את הכל, כולנו בכלל שוכחים מהמשחק הזה, נגמר המשחק. ככה זה בדיוק העולם הזה, רק שלא משחק העולם.
כשיגמר העולם, אדם יצחק על זה, הוא יגיע לעולם הבא. יצחק על כל העולם הזה. לכן אמר רבי אלעזר בן הכפרה, קנאה מוציאה את האדם מן העולם. התאווה של זמרי בן סלו, שהיה לו תאווה לעבור עבירה בשיא החוצפה עם המרשעת הזאת, כוזבי בצור. כשאדם יגיע לעולם הבא ביום הדין במשפט שלו, הוא יחשוב על מה זה אישה, ייראה לו בדיוק כמו חתול ברחוב. לא, הוא לא יאמין על עצמו בכלל שהוא התאווה לזה. למה? כי כל עוד הוא מגולם בבשר וחומר, יש לו תאוות. כשהוא יוצא מהבשר והחומר, הוא מזוכח, ואז ממילא הוא רואה את המציאות האמיתית, כבר אין לו תאווה, ואז הוא לא מאמין, איך אני רדפתי אחרי זה? הגמרא אומרת, אישה חמת מלא צועה, פיה מלא דם, וכל העולם רודפים אחריה. מה יש בה? חמת מלא צועה, פיה מלא דם, חמת זה מהצד הזה, פיה מלא דם מהצד הזה, וכל העולם רודפים אחריה. לכן ראשי תיבות חמץ, חמץ, ראשי תיבות חמת, מלא צועה. ואנשים רודפים אחרי זה. תראה מה היה פה שעשה את האבון הזה זמרי בן סלו. הלך איתה, ועוד בלי בושה. ידעו כולם שהם עושים את העבירה, הם שמו שומרים. אמר להם, שקט, אתם רואים, אני מביא אותה עכשיו פה לאוהל, שם על הדלת של הבית מלון, נא לא להפריע. ונכנס בפנים, והם כולם ידעו שהוא הולך לעשות איתה מעשה סדום. גמרא אומרת, זה נקרא פרסיה. מה זה פרסיה? פרסיה, כותב מהר"ם שיק, עליו השלום, שפרסיה זה לא שצריך להיות ברחוב. אם הוא ידוע בציבור שזה מה שהוא עושה, זה נקרא פרסיה. מספיק שעשרה מישראל יודעים. ולכן מי שבעל גויה, שידע שהוא חייב קראת מדרבנן, אם זה בפרסיה. זאת אומרת, אם ידוע שיש לו חס ושלום, יש את זה בארצות הברית הרבה, חברה גויה, וידוע שהם ביחד, הם זוג, ידועים בציבור, אפילו נכנסו לבית שלהם, זה נקרא פרסיה, וכל הביאה זה בקראת. עליו אחי, זה, איפה כתוב שקראת זה גויה? גויה זה לא קראת. אפילו מערי ג'טיליה, רבי יוסף ג'טיליה, בספר המצוות שלו, שהוא מונה 45 קריטויות, הבאתי אותם בספר שלי על התורה, 48 קריטויות, הוא לא מונה גויה, אבל חכם עובדיה כותב לעדיה, הוא מביא את זה ביבי העומר, שמערם שיק כותב שברגע שזה פרסיה, זה נקרא קראת מדבריהם. מסכת גיטין דף ממה, יש לחכמים כוח לעשות דבר כזה שנקרא קראת, ונקרא קראת מדבריהם. ולכן אצל זמרי בן סלו, זה היה נקרא שהוא עובר על קראת, כי זה היה פרסיה, כולם ידעו מה שהוא הולך לעשות איתה בחדר. וזה מה שהוא אומר רבי אלעזר בן הכפר, הקנאה של הנחש, והתאווה של זמרי בן סלו, התאווה הארורה הזאת, והכבוד של קורח, עם כל הכבוד שלו, קורח ראשי תיבות קנאי, היה קנאי, רש, רתחן, עצבני, בדרך כלל זה בא ביחד, מי שיש לו כבוד הוא גם עצבני, מי שאין לו כבוד אז הוא רגוע, אז אמר, תן לו, אומרים חפויית, תן לו לדבר, אבל אתה עם כל דבר, אמר לי, לא יצלח לו, עשה לי, אחד כזה תדע לך שהוא מלא בגאווה, לא יכול לסלוח לאחרים, לא יכול להעביר על המידות שלו, אז קורח ראשי תיבות, קנאי, רתחן, חטא, חמדן, אוהב ממון עינו הייתה צרה בשלו ורחבה בשל אחרים, כמו אצל בלעם הרשע, גם אם ייתן לי בלק בלק, מלוא ביתו, כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם מלוקאי, לעשות רעה או טובה, גדולה או קטנה, מה אמר? מה אתה מכניס עכשיו את הכסף וזהב? מי דיבר בכלל על כסף וזהב? שם אני בא לחבר שלי, אני בא אומר לו, הוא אומר לי, אתה יכול לעשות לי טובה, לשמור לי על הילדים? מה אני אומר? איך אני מדבר? גם אם תיתן לי את החולצה שלך, יהיה לי קשה לשמור על הילדים. אז מה הסאבטקסט? מה אני בא לומר? שאני רוצה את החולצה שלו. גם אם תיתן לי את החולצה שלך, יהיה לי קשה לשמור על הילדים. מה הרעיון? שאני רוצה את החולצה. זה מה שהוא אמר. גם אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, מה אתה מכניס את הכסף וזהב עכשיו? אלא מאי, אינו הייתה צרה בשלו ורחבה בשל אחרים. נפש רחבה מתלמידיו של בלעם הרשע. נו מה? אדם צריך להיות שמח בחלקו, אכול בצל ושב בצל. ומי שיש בו קנאה, תאווה וכבוד, אפילו רב גדול, ובדור הזה כמה ראינו כאלה. בשלושתם רבנים נפלו של הדור הזה. בלי שמות כל אחד מכיר יודע. קנאה, תאווה וכבוד, נפלו כמו זבובים אנשים. על מה? הנה, על שלושה דברים שרבי אלעזר בן הכפר אומר.
ובאופן כללי המשאלות לב של האדם מתחלקות לשתי חלקים. או הוא רוצה משהו, או הוא רוצה שיקחו ממנו משהו. ככה זה עובד. כל מי שיושב פה, כל מי ששומע אותנו, תחשוב מה אתה רוצה הכי הרבה, זה או שלקבל או לקחת. ככה זה עובד. אדם רוצה או שיהיה לו, יהיה לו אישה, יהיה לו ילודים, יהיה לו כסף, יהיה לו אריכות ימים, יהיה לו בריאות, יהיה לו נחת, יהיה לו פרנסה, רוצה שיהיה לו, או רוצה שיקחו ממנו. יקחו ממנו את המחלות, יקחו ממנו את האיסורים, יקחו ממנו את אשתו, רוצה שיקחו. אז עכשיו כל אחד יש לו מה שהוא רוצה. כנגד שתי המימדים האלה, הקדוש ברוך הוא עשה שתי סוגים של מצוות, עשה ולא תעשה. כשאתה עושה הרבה מצוות עשה, אז אתה נותן שפע שיתנו לך מה שאתה רוצה. כי כשאני עושה, אתה מעורר אנרגיה בשמיים שיתנו לך. וכשאני שומר על הלווים, אז ממילא שומרים עליי מהיסורים. אז מי שרוצה באמת לקבל, שיעשה הרבה מצוות עשה, כמו שצריך, ילמד תורה הרבה, ייתן צדקה הרבה, יעשה גמילות חסדים הרבה, כדי לקבל. ומי שרוצה שיהיה לו נחת, שישמרו אותו מהיסורים, מהצרות, מהמחלות, צריך לשמור על המצוות. כי מי ששומר על המצוות, אז המצוות שומרות עליו. ואם לא, את עצמו הוא מפסיד. פעם היה מעשה עם איזה אחד, שכל פעם היה חונים לו בחניה שלו. עכשיו זה לא חניה שלו, חניה של כולם, אבל הוא החליט פה, הפינה זה שלי. יש את האלה, המסחרים, זה שלי. מה שלך, איפה? בטאבו כתוב? לא כתוב, אבל הוא רוצה. נו, אז כל פעם חונים לו בחניה, הוא יש לו איזה מכונית ענקית, אני יודע מה, מסעית גדולה, בא עם המסעית שלו, כל פעם הוא רואה חונים לו בחניה. עד שיום אחד התעצבן, ראה חנו לו בחניה, היה שם איזה בימבה אדומה, אמר אני אעשה לצא סוף, נגמר הסיפור הזה שתופסים לי את החנייה. נתן גז על הבימבה האדומה, סמש, מח את הבימבה, ואחר כך עלה חנה במקום אחר. למה? שלא ידעו שזה הוא, ולמדתי אותם לקח למען יראו ויראו. טוב, אחרי שיצא מהמכונית שלו סווה וסווה רצון, שמח, עלה למעלה לבית שלו, איך שהוא פותח את הדלת, כולם צועקים לו, מזל טוב, זורקים עליו בלונים, ומסיבה. מה קרה? הבחורצ'יק בן 40. נו, ומה קניתם לי מתנה? בימבה אדומה חונה בדיוק במקום שאתה אוהב. וזה בדיוק מה שאמר הפסוק, שיחת לא בניו מומם, כשאתה עושה עבירה את עצמך אתה מפסיד, אתה לא מפסיד אף אחד. אם היית יודע כמה דברים טובים ומתוקים היו צריכים להגיע לך בשמיים אם לא היית עובר עבירות, אם רק היית הולך אחרי הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהוא אומר בפרשה של השבוע, ליצר משפחת היצרי, לשילם משפחת שילמי. מה זה אומר פה? אלא על דרך הדרש, מי שהולך אחרי היצר, עבירה אחת, משפחת היצרי, יבוא עליו יצרה יותר גדול, בלי סוף. ומי שעושה מצווה, הקדוש ברוך הוא ישלם לו, לא משנה מצווה אחת, משפחת השילמי. הרבה הם תשלומים הקדוש ברוך הוא ייתן לו. זמרי לא שמר את הברית שלו, וכמובן שלא שמר את הברית שלו, לא שמרו עליו מהשמיים. ואז הפסיד ונזכר לחירפון, דיראון וחרפון עולם. כל פעם מזכירים את זמרי בן סלו, זמרי בן סלו. והלומד תורה, מי שלומד תורה, מציל אותו, התורה שהוא לומד מצילה אותו. הנה משה רבנו, הזוהר בלק ופצדיק עמוד א', אומר שאבא של כוזבי בצור היה איצטיגנן גדול בשמיים, מחשף. והיה רואה בשמיים בדיוק מה הולך לקרות, כמו אם סיסרה המחשפה, הייתה רואה בהצטגננות, וראה שהבת שלו תפיל גדול מישראל. מה עשה? אמר לה, כוזבי, בואי לפה, אולי יצא ממך משהו. בואי עכשיו, יש פה את עם ישראל, רוצים לבוא לשלוט עלינו. לכי, תפילי את הגדול שבהם. ראת בקיעה בזה, לכי תפילי. אמרה לו, אבל אבא, איך אני אדע מזה הגדול שבהם? אמר לה, איך תדעי? מי שתראי שקמים לכבודו, עושים לו כבוד, זה הגדול שבהם. אומר לזוהר, נכנסה כוזבי לתוך המחנה של עם ישראל. איך נתנו לכניסה, איך אישור, איך היא נכנסה לענני הכבוד, לא יודע. היו ענני כבוד, משה עדיין חי. איך נכנסה לתוך הענני כבוד, אין לי מושג. שאלה. נכנסה בפנים, וראתה פתאום שנכנס זמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון. 24,000 קמו לכבודו. אמרה, זה משה רבנו. זה מה שאמרו לי להפיל את הגדול. אני הולכת עליו.
והגמרא אומרת במסכת סוכה בדף נ"ב, כל הגדול חברו יצרו גדול ממנו, והיה לה יצר גדול היה לזמרי, כי הוא היה גם אדם מאוד גדול, נשיא, מהכתר היה הנשמה שלו, ואז בא אצלו, בא אצלה, ונפל בעבירה. ותראה איך שמרו על משה רבנו, כי משה רבנו לומד תורה. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה בדף י"ז, מזימה תשמור עליך. מי שלומד תורה, התורה שומרת עליו, לא יבוא על הניסיונות. לא יבוא ניסיונות, משה רבנו, היא הייתה צריכה לבוא אליו. לא משנה שהוא לא היה נופל איתה, היה... ראיתם פעם את הזבובים האלה שנתפסים באור הסגול? טז! הייתה באה להחתיא את משה, הוא היה מסתכל עליה, מה? טז! הייתה נעלמת בכלל מהעולם. שום דבר, לא היה בכלל אבא אמינה שמשה ייפול איתה, אבל הם כן נפלו, הוא כן נפל איתה. אדם שהוא דבוק בהקדוש ברוך הוא, אין לו טעם בתאוות בכלל. ואתה תראה, אתה רוצה לדעת אם אתה דבוק בהקדוש ברוך הוא, תראה כמה אתה נהנה מהעולם הזה. כמה אתה נהנה מהאוכל. יש אנשים מתאבדים על האוכל. הייתי במיאמי, אחד דפק שתי סושים רולים ענקיים, זה רול וחצי, לכבוד דוד מלך ישראל. אמרתי לו, זה דוד בוזגלו, זה לא מלך ישראל. איזה? אתה אמיתי אומר? איזה מי אוכל שם גוג'גוג'ה, לא שמעו על זה. זה בבוחרה, אין שם. אדם, אתה צריך לבדוק. בוא, יכול להיות. אתם, ברוך השם, חידושים שופעים פה, באגף המערבי. רבותיי, אז עכשיו, לפי זה שאלה. אתה רוצה לדעת אם אתה דבוק בהקדוש ברוך הוא? כן. דבוק בהקדוש ברוך הוא, תראה אם אתה דבוק בתאוות. מי שאוהב את השם מאוד, אין לו שום דבר, לא כיף לו העולם הזה. אוכל בסדר, אז אוכלים, טעים, אבל לא. הצום הזה לא הרג לו את החיים. יש אנשים, אתה תראה אותם, איפה חצי? איפה כל האלה שעומדים וכל אלה שיושבים? איפה כולם? במיטות. איפה כולם? גמורים, כאילו עכשיו אסון, לא אכלו יום אחד. הערבים ממך שימם בזכר זכרם, לא יישאר מהם שריד ופליט, הלכו כולם כפרה עלינו. הם יעני צמים 40 יום, יעני. לא משנה, אחר כך הוא אוכל כפכף, וטורטית, טורטית הוא אוכל בשירותים. מח שימו בזכר זכרו. לא, שום דוגלי, אוכל טורטית הוא אוכל, ואפרופו גם כן אוכל שבא. לא מתבייש, בא ומספר לנו סיפורים שובת רעב, הם כולם כאלה, זה כל האומה הזאת, אומה שפנה. אז רבותיי, מה שכן, ברוך השם, היום אתם ערניים. אדם שהוא רוצה לדעת כמה אני דבוק בהקדוש ברוך הוא, בקיצור, הכלל, תראה כמה אתה דבוק בעולם הזה. אם מאוד מאוד חשוב לך העולם הזה, הכסף, הכבוד שלך, האוכל, התאוות שלך, מאוד חשוב לך, אתה רחוק מאוד מהקדוש ברוך הוא עדיין. וככל שזה פחות טעים, זה בסדר, אבל זה לא... אם לא יהיה, אנחנו לא נשתגע. אחד כזה יותר קרוב להקדוש ברוך הוא. ככה זה עובד. זה כמו שאני פעם הייתי בקייטנה, פעם אחת הלכתי. בארצות הברית, לקמפ. אז קמפ מוריס זה משהו מבורך מאוד שיש בארצות הברית ואין פה. פה בין הזמנים האנשים משתגעים, הילדים משתגעים פה. אז עושים להם לונה פארק, 1,000 שקל כל סיבוב. מה זה מגזימים עם המחירים שם? ועושים להם כל מיני, ואנשים משתגעים, ילדים משתוללים, והיה המשגיח של מיר היה אומר אחרי בין הזמנים, אני לא מכיר את הפרצופים שלכם כבר. איזה קדושים הייתם לפני שעזבתי אתכם ועכשיו איך אתם נראים? למה הקליפה, הרחוב זה על הפרצוף שלך. לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה, אבל בן אדם שהסתובב הרבה ברחוב ונכנס לבית המדרש, רואים על הפנים שלו. זה ניכר מאוד על הפנים שלו, ואדם שלמד כל היום תורה זה ניכר על הפנים שלו. יש לו מתיקות, יש לו חמידות בפנים. אבל אחד שהוא כל הזמן מסתובב ברחובות, מה תעשה? אז מה עשו בארצות הברית? כל הרבנים התאגדו. זה יש להם כסף, אז הם יכולים לעשות את זה, וגם הרבנים שמה, זה לא מחלוקות עולם כמו הרבנים פה. ארץ ישראל נקנית ביסורים, ופה יש מחלוקות אדירות בין הרבנים, עם כבוד וקנאה ותאווה, והוא כחס שלא יבוא לדבר לפניי. אלק. לא, אז הוא לא יבוא לדבר לפניך, אז אתה עוד רוממותך, אנחנו אוהבים אותך, אתה, you majesty, אתה הגדול הדור, מה אתה רוצה?
יש אנשים, הכבוד שלהם מסליד, ואתם חושבים שהקהל טיפש, לא מרגיש את זה? ישר מרגישים מזה כבוד ומזה לא כבוד. מיד מרגישים. וירדוף אחרי הכבוד הזה, הקדוש ברוך הוא ינער אותו מכל הכבוד שלו. כמו שאומר אצל בלעם, אמרתי כבד אכבדך והנה מנערך אדוני מכבוד. לא שווה כל הכבוד, כל הרדיפה אחרי הבצע והכבוד שלך. נו, מה תעשה? אז מה עשו הרבנים בארצות הברית? ידגדו כולם ולוקחים את כולם להרים. קמפ מוריס זה נקרא. יש כל מיני קמפים. ולוקחים שמה ולומדים תורה שמה. זה בערים, יש שם דירס, איך אומרים, צבאים, צבאות, איילות השדה, יש שם דובים, יש שם מאוד מאוד יפה, אני הייתי, למדתי שם, סיימתי מסכת אוריות, בקמפ מוריס הזה, מדהים. אז פעם הם הביאו שם שוקו ולחמניה עם שוקולד, לא מתאים להם להביא לחמניה עם שוקולד ושוקו, אבל הביאו. אז עשיתי אמוציה, הייתי רעב, רציתי שיהיה לי כוח ללמוד תורה, אז עשיתי אמוציה על הלחמניה עם שוקולד, למרות שזה הכל רעל. אבל נו, מה לעשות, כשרעבים הכל טעים, אז עשיתי, בצעתי על הלחמניה עם שוקולד. ראה אותי איזה בחור אחד שם, אומר לי, רבי, what are you doing? אמרתי לו, מה, שמה ישראל, מה חטאתי? אומר לי, what? You know what you just did? אתה יודע מה עשית עכשיו? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, you ruin everything, הרסת הכל. ואתה לו, יש מה ישראל, איזה עולמות, באיפה אתה עסוק, איפה אתה עומד? אומר לי, לא, אתה, when you eat this bread, אתה אוכל את הלחם with the chocolate, so אתה אוכל את הלחם עם השוקולד, אז הפנים, הפה שלך נהיה מתוק. אחרי זה תשתה את השוקו, אין לשוקו שום טעם. אמרתי, יאו, אז איפה פגמנו? הוא אומר, פגמת את הטעם של השוקו. אמרתי לו, וואי, כמה טעניות צריך לעשות על זה? אמרתי לו, אז מה עושים? הוא אומר, קודם שותים את השוקו, תדיר ולא תדיר, תדיר קודם, וקודם השוקו ואחר כך הלחמניה עם השוקולד. אדם, למה? כי הפה מתוק. אדם שהוא נהנה מהתורה, מהמצוות, מהדבקות, מקרבת אלוקים, כל מה שיביאו לו אחר כך, הפה שלו מתוק ממשהו אחר, לא טעים, לא טעים. תביא מסיבות, תביא, סיפרתי לכם פעם שנתתי דרשות בלונדון, אמרו לי בוא ניקח אותך לארמון של המלכה אליזבת. אמרתי להם, תעשו לי טובה, אני אין לי מה לעשות אצלה. אמרו לי, הרב עובדיה הלך לראות. אמרו לי, אמרתי, אם הרב עובדיה הלך לראות, כנראה יש עניין לראות, מה עשה רב? הלכתי לראות, איזה שעמום. מה אני אגיד לכם, הכל מזרקות ויפה וגנים וארמונות ו... אבל זה לא כלום. רק חיכיתי מתי מחזירים אותי לחדר שלי שאני אמשיך לכתוב תשובה בהלכה. מה זה? איזה תענוג יש לנו התורה הזאת, היא חיינו ואורך ימינו, ואם אתה נהנה ממנה, כל מה שיביאו לך בעולם הזה הוא תפל. אז כן, צריך קצת מים אחרונים לעולם הזה. אני לא אומר שצריך הסתגפות והתנזרות, אנחנו לא רבי שמעון במערה, אבל צריך לדעת את הבלנס, ואם מאוד מאוד חשוב לך העולם הזה, אז אתה רחוק מאוד מאוד מהקדוש ברוך הוא. צריך לבדוק את זה, כל אחד יעשה לעצמו את המבחן. טוב, אחר כך מה היה? והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אליו את המדיינית. מה זה את המדיינית? בפשט, את מי הוא הקריב? את כוזבי. תגיד לי מה הדין שלה. אבל הזוהר כותב ככה, בא ואמר, תגיד, איזה צבירות? אתם לא מתביישים להפריע לי בחדר שלי? איזה צבירות, משה? קורח מת שאמרת שהוא דרוצה גדולה. חבל מת, הוא צודק, קורח. אתה לא בסדר. משה אומר, מה אתה רוצה ממני? מה אני עשיתי? אני לא הלכתי עם אף אחת. הוא אומר, אתה מספר לנו סיפורים, אסור ללכת עם הגויה, לא גויה, מדיינית, ואשתך מה? היא לא בת של יתרו, כהן מדיין? ויקרב אליך ואת המדיינית את אשתו של משה ציפורה. אמר, בוא נשים על השולחן, יהיה אמיתיים לפחות. מה, אבל הוא שכח לגמרי, זאת היא התגיירה, זאת היא לא התגיירה. הגמרא אומרת במסכת מועד קטן תת זין, למה קרא אותה מרים קושית, ותדבר מרים במשה על הודעת האישה הקושית אשר לקח כי אישה קושית לקח, ומה קושית זאת? צבע האור שלה שונה מכל נשים בעולם, אף ציפורה הייתה שונה מכל הנשים בעולם, שצדקת גמורה הייתה, צדקת. נו, ומה אתה משווה לי? זאת היא המרשעת, האישה המקולקלת הזאת, כוזבי בצור, אתה משווה אותה לציפורה? ואז הוא הקריב ואמר לו, זאת מותרת או אסורה, בת יתרו מי התיר לך, בפשט תפס אותה מציציות ראשה.
בואי לפה, את מי הוא תפס? את כוזבי, בואי לפה, שקט תשתקי את הפה שלך, בואי לפה, משה, מותרת או אסורה, ואם תגיד אסורה בתתרומי יתיר לך, מיד משה שתק מהפחד, מהאימה, מכל הסיטואציה, השתקחה ממנו הלכה, לא ידע מה להגיד להם, גאו כל העם בבחייה, כולם התחילו לבכות, איזה בושה, איזה בושה, תראה הנה, אם היה לו מה להגיד, היה אומר, זה כמו עכשיו ישאלו את גדול הדור, איך נותנים נטילת ידיים שחרית, והוא מגמגם. מה אתה מגמגם? זה, איך, ילד קטן כיתה א' יודע איך נוטלים לשחרית. אתה לא יודע, היה חוסר כבוד לתורה, משה שתק, גאו כל העם בבכי. התחילו לבכות. מיד בא אצלו, פנחס ראה מעשה ונזכר הלכה, ואמר, רבנו, רבנו, לימדתנו הבועל הרמית, היא הרמית, קנאים פוגעים בו, זאת אשתך צדקת, הלוואי כל הנשים כמו, הרבנית הראשית היא, אבל זאת היא הבועל הרמית, אמר לו משה, שרחה, קריינטדי, קרתה היו להווה פרוונקה, אתה קראת את האיגרת, אתה תהיה השליח, לך תהרוג אותם. אומרת הגמרא, תנא מסכת סנהדרין דף פ"ב, 11 ניסים נעשו לפנחס באותה שעה. כשהוא נכנס, הוא נכנס עם הרומח, וכשהוא נכנס לבפנים, ידע בדיוק לכוון על אותם מקומות, ופנחס לא ראה אותו. והמשיכו לעשות המעשה, כי אם הוא כבר יצא, כבר לא עושה מעשה, זה נקרא שעשה תשובה, אולי ערער תשובה, אפשר לעשות לו כלום. אומרת הגמרא, והירים אותם, ולא נשבר המקל, ולא זלג אדם על עצמו, ולא נטמע, ולא יצא ממן אדם נידה, ותראו את כל ה-11 ניסים שנעשו לו שם. ובזכות מה? זכה שהוא אליהו הנביא. פנחס הוא אליהו. בזכות כל המסירות נפש שהייתה לו. היה עליו השלום, הרב השדה, רבי שאול דווק הכהן. היה גדול המקובלים כאן בירושלים, גדול המקובלים, הוא עלה מארם צובה, תדעו לכם, חלב, סוריה, לבנון, ארם צובה, הוציאו מקרבם עשרות עשרות של קדושי עליון, משהו מבעיל, כמה הבן איש חיים מפורסם והכל, ובגדד הוציאה המון חכמים מקרבה, אבל סוריה הוציאה פי כמה יותר. בסוריה וארם צובה גדולי עולם, רבי אברהם אנטבי, רבי שאול קצין, בעל מעיין גנים, כמה, כל גדולי עולם שהיו פה בשכונת הבוחרים, היו מתמקמים כאן. רבי שאול דווק, עליו השלום, פתח ישיבת רחובות הנהר, כאן בשכונת הבוחרים. עכשיו, הבוחרים כאן הם שלטו. זה לא כמו היום, זה שכונת אשכנזים כבר אפשר לקרוא לה. אין בוחרים פה כבר. כל הבוחרים, אני לא יודע איפה הם נעלמו. אבל היה הבוחרים הם השליטים כאן. עכשיו, בתחו בתי כנסת, רבי שלמה מוסיוף, זה אני הכרתי את הנכד שלו בניו יורק, עשיר גדול מאוד. והוא סיפר לי שסבא שלו, רבי שלמה מוסיוף, היה הולך לבוחרה, והיה אוסף מהם בוחרה, היה אוסף מהם כסף, והיה אומר להם, עוד מעט כולנו עוזבים פה, בואו נקנה לכם האדמות בארץ ישראל. אז הוא בא לפה והתחיל לגאול את כל האדמות האלה מהערבים, הערבים ישבו פה, הערבים אהבו כסף, ידעו שירושלים ענקית, אפשר למכור כמה שרוצים, והתחילו לגאול אדמות מיד הישמעאלים, ואז התחילו לבנות בתי כנסת, הבוחרים יש להם כבוד לתורה, ואז התחילו לעשות בית כנסת מוסיוף, בית כנסת בורוכוף, בית כנסת סופיוף, בית כנסת בבתמה, כל הבתי כנסת כאן, אברהם אוף, כל הבתי כנסת הכל אוף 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 אוף, כשהם עזבו את בוחרה, הם החליטו כדי שהם לא יתפזרו ולא ילכו לאיבוד, אז משנים את כל השם משפחה של כולם אוף. אז אם היה משפחת מאיר, יש כזה משפחה, אז היו קוראים לה משפחת מאיר אוף. יש משפחת שלום אוף. כל האופים, אוף טוב, הכל טוב. אז עכשיו כל האוף, זה הבוחרים, עלה לפה. עכשיו הבוחרים קיבלו את הסורים בסבר פנים יפות. זה לא כמו היום. היום יש, אתה משלי או לא משלי, זה לא עובד ככה. הצבעת לנו או לא הצבעת לנו? אני אביא לך בניין או לא אביא לך בניין? איך זה עובד? שלום, ברוך הבא. ברוך הבא, רב. היום זה לא עובד כך, אלא אז היה מכבדים אותם כבוד גדול, וכשהיה מגיע עליו השלום הרב שאול דווק הכהן, הוא פתח ישיבה כאן ועזרו לו הבוחרים לפתוח את הישיבה. כשהוא הגיע לישיבה לא היה לו אמצעים, הוא הגיע לארץ ישראל, היה צעיר לימים, הלך ללמוד בישיבה של הרשש בעיר העתיקה.
הגיע לשם ונכנס, היה שואל שאלות הרבנים. הרב שמן ססון, הרב השלום, היה עושה לו כבוד גדול. היה צעיר, היה בן 25, רבי שאול דואק הכהן. ואחר כך, לאט לאט, היה לומד עוד ולומד עוד, הולך ומתעצם, פגש את רבי, את הרב ניסים נחום. הרב ניסים נחום היה עשיר גדול, בעל תשובה היה. היה נותן לכל אחד מטבע זהב אם היה עובר את המבחן בקבלה. עד שכבר כולם רצו את הכסף שלו, כולם התחילו ללמוד קבלה. אמרו החכמים של אותו הדור, תימא גדולה אם יישאר עוד מישהו פה לומד פשט. היו לומדים קבלה, והוא היה עשיר את כל הממון שלו פיזר בשביל התורה. רבי ניסים נחום, יש איתו סיפור ידוע, עם הקמאה של אמא שלו, זה פעם אחרת אני אספר לכם. ואז ראה את רבי שאול דואק הכהן, אמר לו בוא נפתח ישיבה, אחרי שהוא התבגר, פתחו ישיבה פה בשכונת הבוחרים, רחובות הנער. לאמר רומז לשם של הרב, שאול מרחובות הנער. ופתחו את הישיבה הזאת, כל גדולי המקובלים של הדור שאחרי למדו אצלו. רבי סלמן אליהו היה אצלו, רבי סלמן מוצפי היה אצלו, הרב כף החיים סופר, רבי יעקב חיים סופר למד אצלו. כל גדולי המקובלים של אותו הדור, כולם היו תלמידים של רבי שאול דואק הכהן. והוא העידו עליו כשהוא היה עולה למנחה, והיה חזן, והיה מגיע לתחזנה עינינו בשובך לציון ורחמים, היה פרץ של דמעות זולג מעיניו. יש לי ספר שלו על עץ חיים פעת השדה, השדה רב שאול דואק הכהן, ושם בהקדמה ככה כתבו עליו, שכשהוא היה מגיע לתחזן העינינו היה פרץ של דמעות זולג מעיניו, כמען וטן היה. ואחר כך עלה רבי סלמן מוצפי עליו השלום, שהיה גדול לגדולים, ענף בגדולתו היה, ענף גדול מאוד, עלה מבגדד בגיל 25 ונכנס לפה לישיבה, ראה את הישיבה הזאת, פגש את רבי שאול דואק הכהן. הרב שאול דואק הכהן ראה את הרב הרב מוצפי, זה אבא של הרב בן ציון, ראה אותו, אמר לו, אתה עם הנשמה המזוככת שלך, תן לי 6 חודשים ואני מלמד אותך את כל הכוונות של הרשש. 6 חודשים, זה משהו שלא לומדים בלייפטיים, 6 חודשים. היה לו זיכרון גדול והיה ידען. אמר לו הרב, תן לי לחזור לבגדד, ככה אמר לו הרב סלמן מוצפי, תן לי לחזור לבגדד, לסדר כמה סידורים ואני חוזר. עד שהלך, התמאמה, הלך לסדר סידורים, חזר, כבר נפטר שדה רבי שאול דואק כהן לבית עולמו. אז בא אליו הרב, אבא של הרב מרדכי אליהו, הרב סלמן אליהו, בא אל הרב מוצפי, היינו אצל הרב סלמן מוצפי, אמר לו, תשמע, אני סלמן, אתה סלמן, בוא נעשה חברותה, יש סלם בעולם. יאללה, מה אתה אומר? אני למדתי הכל מהרב שאול דואק הכהן, אלמד אותך. והרב סלמן מוצפי היה ען וטען, אמר לו, עוד מעט, עוד מעט, עוד לא הגעתי לזה, עוד לא הגעתי לזה. בין כך ובין כך נפטר הרב סלמן אליהו לבית עולמו. והיה הרב סלמן מוצפי בוכה על זה. הוא סיפר את זה לרב יעקב הלל. הוא למד בהתחלה, בסוף ימיו, הוא היה נכנס אצל החברת אהבת שלום, היה לומד אצלו. והוא אמר לו, הפסדתי פעמיים בחיים האלה. לא רק שלא למדתי מהרב, היינו מרבי שאול דואק הכהן, לא זכיתי ללמוד גם כן מהתלמיד, שזה הרב סלמן אליהו, לא זכה. בסוף ימיו, רבי שאול דואק הכהן, שהיה לו זיכרון מבעיל, מבעיל, את הכל היה יודע בעל פה, איבד מאור עיניו. ואתם יודעים, מי שמכוון בסידור הרשש, יודע שזה מלא אותיות, מלא צירופים. אז אתה עושה, אני פעם הייתי בברכת כהנים של המקובלים, איך עושים? יש לך סטנדר, סטנדר, ויש איזה ילד אחד שמה נמצא, הכהנים מרימים את הטלית כדי לראות את הכוונות, זה לא כוונה על דף אחד, זה כמה כוונות, והילד יודע מתי צריך להפוך את הדפים, הופך להם ספר שלם רק על הכוונות ברכת כהנים. ככה היה. היו מקובלים פעם, היו יודעים לכוון בזה כמו שצריך. זה היה כבוד גדול שלהם. אז היה עושה את זה, אז הרב שאול דואק הכהן היה מכוון את כל הכוונות של הרשש בעל פה. ושאלו אותו, איך יכול להיות שאתה יודע את הכל בעל פה ככה? אמר להם, איך שאני יודע, הכל רשום לי בראש. כאילו עכשיו. אמרו לו, נו באמת הרב, זה נכון? אמר להם, תשאלו איזה שאלה שאתם רוצים בקבלה. שאלו אותו שאלה בעץ חיים, משהו מורכב. אמר להם, פתחו לי את הספר. פתחו לו את הספר, והוא עיוור, הוא לא רואה. אמר להם, זה דף ג' עמוד ב', אמרו לו, כן. הביאו את הספר, הביאו לו את הספר, שם את האצבע שלו, אמר פה התשובה. וככה היה. וכל רבי אהרון סלוסקי היה מקובל, היה 30 שנה מקבל בסידור של המקובלים, היה אשכנזי. ו30 שנה ככה היה,
ראה אותו שהוא בקי כזה גם באותו עיוור, ששם את האצבע שלו על איפה שהמקום אומר, אמר זה אני לא עוזב אותו, וככה לא עזב את הישיבה שלו עד יום פטירתו. לא, בין המיצרים יש עניין לעשות תיקון חצות, זה לא נקרא תיקון באמת, סתם קוראים לזה תיקון, באמת רק רוצים לעורר רחמי שמיים, אז עושים רק תיקון רחל עם התוספות שיש לבין המיצרים, זה לא שווה אחד פי אלף לתיקון שעושים אחרי חצות לילה, כי התיקון שעושים אחרי חצות לילה זה לשכינה ממש, ככה כותב גם הרשש וככה כותב הזוהר בכמה מקומות ורבנו הארי גם, שהשכינה ממש זה דווקא בחצות לילה, אז למה נהגו לעשות את זה? וזה היה מנהג ירושלים, היו מנגפים את החלונות והיו יושבים כולם בישיבה על הרצפה והיו בוכים, כדי לעורר בכי ולעורר רחמי שמיים שהקדוש ברוך הוא ירחם. רבותיי, מי שרוצה את הספרים שלנו והדיסקים נמצא בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. הרב רוצה לדבר? הרב מדבר אחריי? יישר כוח.